שלום כולם, הגעתם לערוץ סטורם דה פי-סי גיימר. היום אני רוצה לדבר איתכם על עתיד של גיימינג. חברת NVIDIA הציגה בתחילת החודש בתערוכת צ'יז 2013 קונסולת משחקים ניידת חדשה בשם פרויקט שילד. המכשיר מבוסס אנדרואיד המשלב בתוכו בקר משחקים שמזכיר מאוד את הבקר אקסבוק 360. המעבד יהיה טגרה 4 החדש, מסך מגע 5 אינץ' ברזולוציה של 1280x720. יהיה לו חיבור USB, חיבור HDMI, חיבור לרשת, כרטיס מיקרו SD ורמקולים וחיבור לאוזניות. הבטריות יספיקו ל-5-10 שעות משחק או 24 שעות בצפיית וידאו HD. המכשיר מאפשר חיבור למחשב והזרמת משחקים מהמחשב לטלוויזיה דרך המכשיר. זה ממש מגניב, באמת גם אותי. המוצר יהיה זמין בישראל בקיץ. אני אמשיך לתת לכם חדשות מעניינות מעולם הגיימינג. תודה שצפיתם בי ולהתראות.